דף נ"ב מתחילים בעזרת השם שבע שורות מלמעלה במילים האספידה. הנביא זכריה מתנבא שבאחרית הימים הולך להיות הספד גדול מאוד שכולם יבכו מאוד. הפסוק אומר וספדה הארץ משפחות משפחות. שואלת הגמרא על מי הולכים לעשות את ההספד הגדול הזה? האספידה מה יבידתאי? מה יביא דתי? על מי יהיה אותו הספד? פליגי בא רבי דוסה ורבנן יש ביניהם ויכוח חד אמר שההספד יהיה על צדיק גדול משיח בן יוסף שעתיד להתגלות לפני הגאולה יש משיח בן יוסף ומשיח בן דוד משיח בן יוסף שנהרג וחד אמר שההספד יהיה על יצר הרע שנהרג שואלת הגמרא ביש למה למאן דאמר על משיח בן יוסף שנהרג, אני מבין, למה צריך לבכות? היינו דכתיב והביטו אליי את אשר דקרו, שיראו את ההרוג שלפניהם וספדו עליו כמספד על היחיד, על בן יחיד, לא עלינו, מובן, באמת, עצוב, משיח בן יוסף שנהרג אלא למאן דאמר על יצר הרע שנהרג, מה כל כך עצוב? היי הספידה בא אל המעבד? הספד צריך לעשות? להפך, שמחה בא אל המעבד. צריך לשמוח שהיצר הרע נהרג. המאי בכרו, למה הם בוכים? אלא, כנדרש רבי יהודה, לעתיד לבוא, מביאו הקדוש ברוך הוא ליצר הרע, ושוחטו. בפני הצדיקים ובפני הרשעים. צדיקים, היצר הרע נדמה להם כער גבוה, שקשה להתגבר עליו. והרשעים, היצר הרע נדמה להם כחוט השערה, כלום. בקלות מתגברים עליו. ואז, כשהצדיקים והרשעים יראו את היצר הרע, הם פשוט יפרצו בבכי. הללו בוכים והללו בוכים. על מה יש לבכות? צדיקים בוכים ואומרים. הם פתאום ייזכרו בכל הקושי, בכל הצער שהיה להם לכבוש את היצר הרע בחיים שלהם. הם ייזכרו בכל הקשיים שהיה להם. והם אומרים, איך יכולנו לכבוש הר גבוה כזה? והרשעים בוכים ואומרים תראה מה זה, זהו עברנו את החיים לא יכולנו להתגבר על מה לא יכולנו להתגבר? על החוט השערה הזה? איך לא יכולנו לכבוש את חוט השערה הזה? ועל זה כולם יבכו יש שואלים איך באמת נראה העץ הרע? האם הוא נראה כמו הר או כמו חוט השערה? איך הוא באמת נראה? הרי שם זה עולם האמת. והתשובה, מבארי. בהתחלה, אדם שלא לא מתגבר על העץ הרע אף פעם, באמת העץ הרע שלו הוא מאוד קטן, כחוט השערה. היצר הרע בא אליו ככה, בכלום, ומפיל אותו ברגע, על כלום, על שטויות. והיצר הרע של, הרשע, של הרשעים הוא באמת יצר הרע מאוד קטן, מאוד דק. אבל אם הבן אדם כובש את יצר הרע, אז כל הגדול מחברו יצרו גדול ממנו, אז מגיע אליו יצר הרע יותר חזק, ואז הוא כובש את היצר הרע יותר חזק, מגיע יצר הרע עוד יותר חזק, ואז הוא כובש גם אותו, ואז עוד יותר ועוד יותר, ואז שבסוף זה מגיע באמת להיות לא הר גבוה. והעצר הרע חזק, והצדיק בכאב ובקושי גדול מתגבר גם עליו. וזה קשה. אבל בסופו של דבר הוא זוכה להיות צדיק. לכן הצדיקים הוא נדמה להם ביניהם כהר. רשעים, בוכים, מה זה? על כזה חוט השערה לא יכולנו להתגבר? הצדיקים התגברו. הקדוש ברוך הוא לא בעצמו, נגיד את המילים של הגמרא. ואף הקדוש ברוך הוא טמא עמהם, עם, עם הצדיקים. שנאמר, כה אמר השם צווקות, כי יפלא בעיני שארית העם הזה בימים ההם, איך הם הצליחו לכבוש את יצר הרע? גם בעיני פלא. אני גם מתפעל, איך הם הצליחו? איך הם הצליחו לכבוש יצר הרע כל כך גדול? יש עוד הבדל בין ההר לבין חוט השערה. ההר, כשמטפסים עליו, מתחזקים. כי זה קשה, אבל מצד שני מתחזקים, מת, מתאמנים ומתחזקים. ואחרי זה, כשנמצאים בפסגה, מרומם, הבן אדם הוא מאוד מרומם, הוא נמצא בפסגת ההר. ככה גם כשאדם מתגבר על יצר הרע, הוא בעצמו מתחזק יותר ויותר, ובסופו של דבר הוא נעלה, מתעלה מעל כולם, הוא בראש ההר. לעומת זאת חוט השערה, אמנם מצד אחד, ברגע אחד אפשר לקרוע את זה, להתנתק מזה. אבל עוד חוט השערה, ועוד חוט השערה, ועוד חוט השערה, בסוף זה נהיה חבל עבה, וזה יכול ללפף את האדם ולקשור אותו, שהוא לא יכול בסופו של דבר בקלות להתנתק מזה. אמר רבי אסי, יצר הרע, בתחילה הוא דומה לחוט מאוד דק, של בוכיה, עכביש, מקורי עכביש, מאוד דק. ולבסוף, אחרי שאדם נמשך אחרי העבירות, אחרי יצר הרע, החוט הזה מתאבא ומתאבא יותר ויותר. ועץ הרע מתגבר עליו, הוא הופך להיות חלק ממנו, הבן אדם נמשך אחרי העץ הרע, הוא מתגשם ואז היצר הרע דומה עליו כאבותות העגלה, כמו חבלים שקושרים את העגלה למחרשה, את העגלה למחרשה, זה חבלים מאוד רחבים שנאמר, אוי מושכי העוון בחבלי, בהתחלה זה חבלי אשרע וחבלים דקים ובסוף מה מגיעה? כי העגלה חטאה, חטאים בסופו של דבר מגיעים למצב כזה כמו החבלים העבים של העגלה. דיברנו על זה שמשיח בן יוסף ימות ויהיה עליו הספד גדול. אחר כך אמור להתגלות משיח בן דוד. תענו רבנון, משיח בן דוד שעתיד להתגלות במהרה בימינו. אומר לו הקדוש ברוך הוא, שאל ממני דבר ואתן לך. שנאמר, אספרה אל חוק. אני אספר דבר שהוא יהיה לחוק לזיכרון, אומר הפסוק. וגומר אני היום ילידתיך כך אומר הקדוש ברוך הוא למשיח בן דוד שאל ממנה ואתנה גויים נחלתך מה תבקש? אני אתן לך אבל משיח בן דוד עדיין שרוי תחת המקרה המצער שנהרג משיח בן יוסף כיוון שראה משיח בן יוסף שנהרג אומר לפניו ריבונו של עולם אני מבקש ממך אל החיים מה עוד יש לי לבקש? אומר לו הקדוש ברוך הוא חיים אתה לא צריך לבקש עד שלא אמרת כבר התנבא עליך דוד אביך שנאמר הוא כבר שאל חיים שאל ממך נתת לו וגומר עכשיו אתה תבקש מה אתה גויים נחלתך תבקש עוד דברים דיברנו על יצר הרע דרש רבי אבי רבי תימא רבי יהושע בן לוי שבעה שמות יש לו ליצר הרע הקדוש ברוך הוא כראו רע שנאמר כי יצר לב האדם רע מנעוריו משה כראו ערל שנאמר, ומלתם את עורלת לבבכם, את הסתימה של הלב. דוד, כראו טמא, שנאמר, לב טהור, וברא לי אלוקים, מכלל דאי לב טמא. אתה מבקש שיהיה לו לא לב טהור, כנראה שגם יש טמא. שלמה, קראו, שונא, שנאמר, אם רעב, שונאך, אכילהו לחם. זה נדרש על עץ שררה, שהוא השונא של האדם, אם הוא רעב, תיתן לו לאכול לחם, תלחם במלחמתה של תורה, ואז תנצח אותו. כמו שכתוב לכו לחמי בלח, לחמו בלחמי ואם צמא השקעו מים אין מים אלא תורה אוי כל צמא לכו למים כי גחלים אתה חוטא על ראשו והשם ישלם לך אל תקרא ישלם לך אלא ישלימנו לך בסוף העץ הרע ישלים איתך הוא יאהב אותך והוא לא, יש... לא ישכנע אותך יותר לחטוא אז אם כן שלמה המלך קרא לו שונא לעץ הרע ישעיהו קראו מכשול ליצר הרע שנאמר סולו סולו תסללו תפנו דרך הרימו מכשול מהדרך של עמי. היה מכשול. יחזקאל איך הוא קרא ליצר הרע קראו אבן שנאמר ואסירותי את לב האבן מבשרכם ונתתי לכם לב בשר. יואל הנביא קראו צפוני שנאמר ואת הצפוני הרחיק מעליכם תנו רבנן, אמרנו ואת הצפוני הרחיק מעליכם זה יצר הרע, למה הוא נקרא צפוני? שצפון ועומד בליבו של האדם. המשך הפסוק, והידחתיו אל ארץ ציאה ושממה. לשם אני אדיח את היצר הרע. למה לארץ צייה ושממה? למקום שאין בני אדם מצויים להתגרות בהם. כי הוא כל כך הרבה דברים לא טובים עשה היצר הרע הזה. הרי את פניו אל הים הקדמוני, בהתחלה הוא שם פניו שנתן עיניו במקדש ראשון שנקרא ים כי כולם נקבצו באו לבית מקדש כמו שכל הנחלים מתקבצים אל הים למה הוא נקרא ים הקדמוני? כי הוא היה מקדש ראשון מבין שני המקדשים והחריבו היצר הרע בגלל העוונות החריב את בית מקדש והרג את המדי חכמים שבו וסופו של עלילותיו של היצר הרע אל הים האחרון שנתן עיניו במקדש שני והחריבו והרג את המדי חכמים שבו מה הבעיה פה בעצר הרע הזה? ועלה בואשו ותעל צחנתו. למה כל כך, ב... זה כל כך ריח לא טוב? שמניח אומות העולם ומתגרה דווקא בשונאיהם של ישראל בלשון הפוכה. מתגרה דווקא בישראל. ולא סתם. כי הגדיל לעשות. זאת אומרת עם הצדיקים, ומת... בהם הוא מתגרה יותר מבכולם. אמר רבי הבא חכמים יותר מכולם. כמובן שתלמדי חכמים מתגברים עליו. אבל העצר הרע שלהם הוא מאוד גדול, כתוב כל המזכה את הרבים אין חטבה על ידו. איפה רואים שאתם דרך אמורים מהעצר הרע שלהם יותר גדול? כי עד אביי, סופר עליו, שמעי לה וגברא, הוא, הוא שמע פעם איזה בן אדם, פשוט, דקה אמר לה, האיתתה, הוא פנה לאיזושהי אישה, נקדים ונזיל באורך, בואי נלך יחד בדרך, מחוץ לעיר, או מקום שאין שם אנשים. אז אביי התחיל לחשוש. שיש פה איזושהי פרצ... פרצה מסוימת, שמוצאים חלילה וחס לבוא לידי חטא, אמר איזיל, אני אלך אחריהם, אם הם ירצו לחטוא חלילה, הפרישינו מאיסור, אני אמחה בהם שלא שלך... לבוא לידי איסור. אזל בת ראיו, הוא הלך אחריהם, תלת הפרסי, שלושה פרסאות באגמא, זה היה באגם. טוב, אחרי שלוש... שלושה פרסאות הם נפרדו, זהו, הגיע ארצון מדרכים, כל אחד הולך לדרך אחרת. כי אבו פרשי מהדדה, כשהם באים כל אחד ללכת לדרך אחרת, שמעינו דקאמרי, הוא שומע איך הם אומרים אחד לשני, אורחין רחיקה, דרך עוד רחוקה, אנחנו צריכים ללכת הרבה. וצוותים בסימא, דווקא היה לנו מאוד נעים ללכת ביחד. אפשר לדבר ולכל. בכל אופן, הבן אדם הזה לא, לא עלה בדעתו בכלל לדבר חטא. אביי מאוד כאב לו. אמר אביי, אם מאן דסני לי, אבא, אם זה היה מי ששנוא עליי, הוא התכוון על עצמו בלשון נקייה, אם אני הייתי לך אחרי האישה הזאת, לא אבא מאצי לוק לא, לא מנפשי. לא הייתי מסוגל שלא יעלה בדעתי בכלל רעיון של דבר אחת. אז הוא מאוד הצטער על זה. אזל, תלה נפשי בעיבור הדדה שם. הוא נשען על המפתן של הדלת, הוא מצטער, כי הוא חשב, אני כזה בן אדם נמוך, כל כך בן אדם קל שבקלים, איך יכול להיות שאנשים שנראים לי פשוטים לא עולה בדעתם בכלל דברים אסורים ואצלי בכלל הדבר הזה עומד בראש איך יכול להיות דבר כזה? בוודאי שהוא לא היה בא לידי חטא כי הקדוש ברוך הוא לא מביא חטא לידי הצדיקים כמו שיש כמה וכמה מעשים כאלה בסוף, בסוף מסכת קידושין שהקדוש ברוך הוא בסופו של דבר סייע באדם שלא יבוא לידי חטא אבל בכל אופן למה בכלל יש לי כזה עץ רע רע איך ייתכן הבן אדם הזה אין לו עץ רע ודווקא לצדיק יש? עתה ההוא סבא הגיע ההוא סבא יש לזה מסכת חולין שאומר לפי דעה אחת שההוא סבא בשס הכוונה לאליהו הנביא תן עליהו ושנה לפניו כל הגדול מחברו יצרו גדול אימנו שככל שאתה גדול יותר יש לך יצר יותר גדול אבל בוודאי שגם יש לך כוח להתגבר עליו אמר רבי יצחק יצרו של אדם מתגבר עליו בכל יום שנאמר ספר בראשית יצר מחשבות ליבו רק רק כל היום כל יום מתווסף כוח ביצר הרע. אמר רבי שמעון בן לקיש, יצרו של אדם מתגבר עליו בכל יום, ושלא תהיה טעות. הוא לא בא באמת לתת לנו הצעות, חבילות פינוק משתלמות. הוא מבקש לעמיתו. בתוך כל אותם פיתויים מפתים, הוא מכניס סם המוות, הוא רוצה לרצוח אותנו. היצר הרע שנראה לנו כל כך יפה בכל הפרסומות. שנאמר, צופה רשע לצדיק ומבקש לא פחות ולא יותר לעמיתו. היצר הרע הזה הוא הנקרא רשע. ולמלא הקדוש ברוך הוא שעוזר לו, לאדם להתגבר על היצר הרע, אינו יכול לו. בן אדם מהכוחות הרגילים שלו לא מסוגל להתגבר על היצר הרע, רק בגלל שהקדוש ברוך הוא עוזר לו הוא יכול. שנאמר, השם לא יעזבנו בידו ולא ירשיענו בישופטו שופטו לעצר הרע. תנא דבר רבי ישמעאל, נו, אז מה עושים? איך מתגברים על היצר הרע? אם פגע בך מנוול זה, היצר הרע, מושכהו לבית המדרש. אם אבן הוא נימוח, אם ברזל הוא מתפוצץ. מאיפה המקור? אם אבן הוא נימוח, דכתיב, התורה נמשלה למים, כמו שכתוב, אוי כל צמא לכול המים, וכתיב אבנים שחקו מים, שהאבנים נשחקים על ידי המים של התורה. אם ברזל הוא מתפוצץ, דכתיב, לפי דעתו של רש"י, העיקר הלימוד זה מתחילת הפסוק, הלוקות דברי כאש נאום השם, או כפטיש אפוצץ סלע. זאת אומרת שהתורה היא כמו אש, והאש מפעפע את הברזל, מתפוצץ ויוצאים ממנו ניצוצות. אמר רבי שמואל בר נחמני, אמר בשם רבי יונתן, יצר הרע מסיתו לאדם בעולם הזה, בוא איתי, בוא אני אעשה חיים איתך, בוא לפה, בוא לשם. והבן אדם הוא חושב שמדובר פה בחבר הכי טוב שלו, והוא הולך איתו. ובסוף אותו אחד בוגד בו ונותן בו, לו כזאת בעיטה, ומעיד עליו לעולם הבא. רשע הזה, פה הוא נראה לנו החבר הכי טוב, והוא הולך להעיד עלינו בעולם הבא, לרעתנו, שנאמר, מפנק מנוער עבדו. מי שמפנק בנערותו את היצר הרע, שהוא נקרא, שלה, נקרא עבד של האדם, כי הרי אדם יכול ברגע להכניע את היצר הרע אם הוא רק החליט להתגבר עליו. אבל אם הוא לא מתגבר עליו, ואחריתו יהיה מנון. מה זה מנון? עדות. מה הקשר עדות למנון? שכן יש דרך לדרוש את האותיות באטבח של רבי חייא. מה זה אטבח? שכל האותיות, ספרה אחת בגימטריה, בערך המספרי שלהם, מצטרפות יחד לעשר. למשל, יש מאלף עד י, זה אותיות של... של ספרה אחת, כן? א' זה 1, ב' זה 2, אחרי זה ט' זה 9. אתה לוקח את האות א' עם האות ט', הערך המספרי שלהם ביחד יוצא 10. האות ב' עם האות ח', אז ב' זה 2 וח' זה 8, יוצא גם כן ערך מספרי של 10. ג' עם ז' זה גם יוצא 10. ד' עם ו' יוצא 10. חוץ מה' שה' אין לו בן זו. אחרי זה לוקחים את האותיות של השתי ספרות מי' עד צדי. י' וצדי. י' זה עשר, צדי זה גימטריה תשעים יוצא ביחד מאה, עשר ותשעים זה מאה אחרי זה כ' ופי. כ' זה עשרים, פי זה שמונים עשרים ושמונים יוצא ביחד מאה אחרי זה יש לך למד וע', למד זה שלושים, ע' זה שבעים ביחד שלושים ושבעים יוצא מאה אחרי זה מ' ו... סמ"ך, מ"ם זה 40, סמ"ך זה 60, יצא ביחד 100, ונשאר גם כן נון. נון אין לו בן זוג. אחר כך יש את האותיות של המאה. אנחנו מכירים ק"ף זה 100, גימטרייה ר' זה 200, ש"ן זה 300, מאות, זה 400, כאן מחדש רש"י שיש עוד אותיות, שזה האותיות הסופיות, שזה גם כן מרמז על מאות. יש את ה... סופית, זה גימטריה 500, ככה רש"י פה כותב. מ' סופית זה גימטריה 600, נ' סופית גימטריה 700, צד' סופית גימטריה 800, ופ' סופית גימטריה 900. אז אם כן, ק' וצד' סופית יוצא גימטריה 1000, ק' זה 100 וצד' סופית זה 900, זה ויחד 1000. אחרי זה ר' ופ' סופית, גם כן. ר' זה 200 ופ' סופית זה 800 ביחד 1000 אחרי זה ת' זה 400, מ' סופית זה 600, סך הכל 1000 סך הכל יוצא כ' סופית גם כן אין לו בן זוג אם כן יוצא שה שהה' אין לו עוד שמצטרפת אליו כי ה' זה 5, מה יצטרף אליו? עוד 5, ה' זה ה' והנון גם כן זה 50, אין לו משהו שמצטרף אליו ל-100, מה תעשה נון ונון? אין משהו שמצטרף אליו אז הם מתחלפים, הה' והנון מתחלפים אז לכן שכן באט-בח של רבי חייא בשיטה הזאת של חילופי אותיות שהא' מתחלף בט כי האלף והט הם ביחד יוצאים עשר גימטריה והבית מתחלף בחט כי הבית והחט ביחד יוצאים גם כן עשר גימטריה של רבי חייא היוצא שקוראים לסהדה מנון המילה סהדה מתחלפת במילה מנון כי סמך מצטרף למם והה שאין לו בן זוג מצטרף לנון שאין לו בן זוג וה- ד' מצטרף לוו והה hey, הנוספת מצטרפת עוד פעם לנון יוצא אם כן שסעדה זה מנון סעדה זה עדות אחריתו יהיה מנון אחריתו יהיה עדות זאת אומרת שעצר הרבה להעיד על האדם לרעתו בעולם הבא רב הונא הקשה סתירה בין פסוקים רמי מצד אחד כתיב כי רוח זנונים יטעה זאת אומרת בן אדם הוא בסדר, רק מישהו הטעה אותו, הביא אותו לידי טעות. ומצד שני כתיב, כי רוח זנונים בקרבם, דהיינו שהיא שוכנת בקרבם וזה חלק מהם. זה לא סתם איזה טעות. אז רגע, הרוח, הרוח הזאת זה חלק מהאדם או שזה לא חלק ממנו? אז השאלה היא מתי? בתחילה יטעם דרך ארעי, שזה לא חלק ממנו. לבסוף, אם האדם נכשל עוד פעם ועוד פעם, אז חלילה זה יכול להגיע למצב בקרבם, שזה הופך חלילה להיות בקביעות. אמר רבא, בתחילה הפסוק קראו ליצר הרע אלך עובר אורח שהוא לא מתאכסן באותו מקום ולבסוף הפסוק קראו ליצר הרע אורח ולבסוף קראו ליצר הרע איש שהוא על הבית שנאמר במעשה של דוד ובת שבע נתן הנביא בא להוכיח את דוד המלך והוא הביא לו משל כדי להוכיח את דוד המלך על מה שהוא עשה הוא סיפר לו משל שהיה איזה עשיר שהיה לו הרבה כבשים והגיע אליו אורח ובמקום לקחת כבש מהכבשים שלו הלך וגזל את כבשת הרש בשביל לשחוט לאורח מה דינו? אמר דוד המלך דינו שהוא ימות והוא ישלם את הכבשה פי ארבע, ארבעתיים בכל אופן הנמשל היה שזה הכוונה ליצר הרע שמחטיא את האדם. הפסוק שמה אומר, ויבוא הלך לאיש העשיר, איך הוא קורא לו הלך, ויחמו לקחת מצונו ומבקרו לעשות לאורח, הוא לא רצה לקחת מהצון והבקר שלו, לעשות למי? לאורח. בסוף מה כתוב? ויקח את כבשת האיש. הרש, זה עדיין לא האיש, זה מרמז עלי צררה, הוא לקח את כבשת הרש, ויעשה על האיש הבא אליו. בהתחלה אותו אחד שהגיע קראו לו הלך, אחר כך קראו לו כבר אורח, ובסוף קראו לו איש הבא אליו. רואים אם כן, שבהתחלה הוא נקרא הלך, ככה אפילו לא מתארח, אחר כך הוא כבר אורח, הוא בא להתארח, ואם נותנים לו, אז הוא בסופו של דבר נהיה בעל הבית. אמר רבי יוחנן, עבר קטן יש לו לאדם, כותב רש"י זה הגבייה, גיד. אם מרעיבו, כותב רש"י בתשמיש, אז האדם שבע. מה פירוש? הוא בכוח שלם. אבל אם משביעו בתשמיש, אז לעת זקנה הוא רעב, כותב רש"י, גופו חסר כוח ורעב לעת זקנה. שנאמר, כמראיתם ויסבאו וגומר, אם אדם מרע לעצמו והוא מונע מעצמו את התשמיש, בסופו של דבר, ויסבאו, הוא הוא יהיה שבע. הוא יהיה בכוח שלם. אמר רב רבחנה בראכה, אמרי בירב, באמת בדרשו של רב אמרו ככה, יש ארבעה שמתחרט עליהם הקדוש ברוך הוא על זה שבכלל בראם. איזה ארבעה? ואלו הן. הגלות שהוא הגלה את עם ישראל, זה שהוא ברא את האומה האכזרית שנקראת כסדים, וזה שהוא ברא את האומה האכזרית הישמעאלים, וזה שהוא ברא את יצרה, הוא מביא לזה הוכחות מפסוקים. על זה שהוא מתחרט, על, ה, על זה שהוא הגלה את עם ישראל על הגלות הכתיב, ועתה מה לי פה נאום השם כאילו ככה מחינם וגומר, מה לי פה זה כמו חרטה. זה שהוא מתחרט שהוא ברא את הקסדים, דכתיב, אין ארץ כסדים, זה העם, הלוואי לא היה. ישמעאלים, דכתיב, ישליו אוהלים לשודדים, זה הכוונה לערבים ששוכנים באוהלים במדבר, ובטוחות למרגיזי כל, שמרגיזים את הקדוש ברוך הוא. לאשר הביא אלוקה בידו כאילו הקדוש ברוך הוא הוא בעצמו הביא אותם והם בסוף מרגיזי כל כביכול הוא מצטער על זה איפה ההוכחה שהקדוש ברוך הוא מצטער על זה שהוא ברא את יצר הרע דכתיב אוספה הצולעה והנידחה הקבצה. זה מרמז על אלה שנפלו בעוונות של היצר הרד. ואשר הרע ואשר הראותי אומר כביכול הקדוש ברוך הוא אני גרמתי להם לחטור על זה שבראתי את יצר הרע ועל זה אמר רבי יוחנן היא למלא שלוש מקראות הללו, אם לא שהיו את שלושה הפסוקים האלה שמראים שהעוונות אם האדם יחטא או לא זה בידיו של הקדוש ברוך הוא, נתמוטטו רגליהם של שונאיהם של ישראל, הכוונה בלשון הפוכה, לא היה לעם ישראל פתחון פה. חד דכתיב הקדוש ברוך הוא בעצמו אומר ואשר הראותי, והוא מודה כביכול שיש לו כוח לתת לנו להתגבר על היצר הרע. וחד דכתיב אומר הקדוש ברוך הוא הנה כחומר ביד היוצר, כמו שיש חומר גלם שהיוצר יוצר מזה כל מיני כלים, כן אתם בידי, בידי נאום השם, זאת אומרת אני יכול לגרום שלא תבואו לידי חטא, וגומר. ואידך הפסוק השלישי, ואסירותי את לב האבן מבשרכם ונתתי לכם לב בשר, זאת אומרת שזה בידיו של הקדוש ברוך הוא, שלא יהיה לנו לב אבן שמביא לך אלא יהיה לנו לב בשר, לב רך שבא לידי המצווה. אף פאפה אמר, אף מאין נמי, יש פסוק רביעי. ותרוכי אתם בקרבכם וגומר, ועשיתי את השם בקולי תשמעו. עכשיו הגמרא חוזרת לדרשה בענייני אחרית הימים. באחרית הימים הפסוק אומר ויראני השם ארבעה חרשים. חרש הכוונה אדם שהוא בעל אומנות. מה נהיו ארבעה חרשים? מי הם אותם ארבעה אומנים שזכריה הנביא מתנבא עליהם? אמר רב חנה בר ביזנא את הדברים הוא אמר בשם רבי שמעון חסידה. הארבעה אומנים זה משיח בן דוד ומשיח בן יוסף. למה הם אומנים? שהם הולכים לבנות את בית המקדש השלישי. האומן השלישי ואליהו שהוא בנה את המזבח בהר הכרמל כמו שמסופר בנביא והאומן הרביעי וכהן צדק הכוונה לשם בנו של נוח שהוא עזר לנוח לבנות את התיבה לכן הוא נקרא אומן והם ארבעת האומנים שואלת הגמרא מטיב רב ששת הרי לכאורה נראה מהמשך הפסוקים שם שהם באים להחריב לא יכול להיות שזה הכוונה לצדיקים האלה יחי, היינו דכתיב שהחרשים האלה ויאמר מה אלה באים לעשות ויאמר אליי אלה הקרנות אשר זהירו את יהודה פיזרו את יהודה, עגלו את עם ישראל מה הם הרי הנה לשובעת והם באים להחזיר את עם, את עם ישראל לארץ ישראל אמר לי שפי לסייפי דקרא תדרוש את הפסוק לפי הסוף לא שהחרשים הם, באים, הם הקרנות, לא הם אלא החרשים באו בגלל הקרנות, הקרנות באים לפזר את עם ישראל בגלות, והחרשים באים לקבץ את עם ישראל. ויבואו אלה להחריד אותם, ליידות את קרנות הגויים הנושאים קרן אל ארץ יהודה וגומר. החרשים באו להחריד את הקרנות שבאים לפזר את עם ישראל, והחרשים האומנים האלה באים לקבץ את עם ישראל. קיצור רב ששת אמר לי, אמר לרבא ברבר, חנה, אי, חנה רב חנה, חנה בר ביזנה, בעד חנה, באגדת למה לי? מה אני בכלל מתווכח עם רב חנה בר ביזנה, או הרבה יותר בקי ממני בענייני אגדה, מה אני מתווכח איתו? זאת אומרת, הוא קיבל את הדברים. עוד נאמר באחרית הימים, והיה זה שלום, יהיה באמת שלום להכרית, באחרית הימים. אשור כי יבוא בארצנו וכי ידרוך בארמנותינו, אך הוא לא נפחד ממנו. והקמונו עליו שבעה רועים. ואם זה לא מספיק, גם שמונה נסיכי אדם, והם מתמודדים מולם. ולנו יהיה שלום. מי זה השבעה רועים? מי זה שמונה נסיכי אדם? מה נהיו שבעה רועים? דוד הוא באמצע. ועוד שלושה מפה ושלושה מפה. אדם שט ומתושלח מימינו, ואברהם, יעקב ומשה בשמאלו. ואיפה יצחק? אברהם יצחק ויעקב. למה אברהם יצחק ויעקב? רש"י מביא כל השמות, אין, אין הסבר למה בדיוק השמות האלה ולא צדיקים אחרים. אבל למה יצחק לא נמצא פה? יצחק, לאן הלך? הלך להציל את זרעו מדינה של גיהנום. יש במסכת שבת דף פ"ט דרשה שלמה איך יצחק אבינו הוא היחיד שבסופו של דבר יציל מדינה של גיהנום. ומאן הוא, מי, מי הם אלה אותם שהם שמונה נסיכי אדם אז הגמרא מפרטת ישי אביו של דוד המלך ושאול המלך ושמואל הנביא עמוס הנביא וצפניה הנביא יחזקיה ומשיח ואליהו במשנה למדנו לגבי אותם המנורות שמאירים את עזרת הנשים בשמחת בית השואבה שיהיו שם ארבעה סולמות בשביל כל אחד מהספלים למלא שם שמן ופתילות וכולי מביאה הגמרא תנא, גובהה של מנורה היה חמישים אמה. למדנו במשנה, וארבעה ילדים צ... של כהנים צעירים של פרחי כהונה, ובידיהם כדי שמן של מאה ועשרים לוג כדי לשים בספלים. היא באה אלו, הגמרא מסתפקת, האם כל מנורה היו ארבעה ספלים? והכתוב שהם עלו עם מאה ועשרים לוג. השאלה היא מאה ועשרים לוג לכל ספל, או מאה עשרים לוג לכל ארבעה ספלים יחד? היא בא אלו, 120 לוג כול הוא יחד, או דילמה 120 לוג לכל חד וחד לכל ספל וספל. אומרת הגמרא תשמע, או בידיהם כדי שמן של 30, 30 לוג. רק שהיה ארבעה ספלים, בכל ספל 30 לוג, ארבע כפול 30 יוצא 120, שהם כולם 120 לוג. עכשיו הכהנים מפרחי כהונה עלו עם 30 לוג שמן על גבי סולם. זה כבד. טענה. והם משובחים היו, כל כך הם היו גיבורים, יותר מהגיבור המפורסם, בנה של מרתה בת בייטוס. מה הוא היה כל כך גיבור? אמרו עליו על בנה של מרתה בת בייטוס, שכשהיו מחלקים את האיברים לעלות מהקורבנות עולה אל גבי המזבח, היו נותנים לכל כהן איברים אחרים. אחד היה מקבל ירך ימין, אחד מקבל ירך שמאל, אבל בנה של מרתה בת בייטוס היה נוטל שתי ירחות של שור הגדול. שזה, כשהוא היה גדול מאוד, שהיה לקוח ב, מאוד ביוקר, באלף זוז, והוא הוא היה מעלה לבד את שתי היריחות האלה, ומהלך בנחת, לא שהוא צריך לרוץ כי זה כבד לו, עקב בצד גודל. אבל מה, ולא הניחו אחד הכוהנים לעשות כן, להעלות שני איברים כאלה, כאלה חשובים למזבח מהקורבן עולה לבד, אלא רצו ש, שזה יהיה יתחלק לשני כוהנים. משום שנאמר ברוב המדרת מלך, הכבוד של המלך שהרבה כהנים עוסקים בהעלאת איברים למזבח. אבל בכל אופן אתה רואה שהוא היה גיבור, שהיה שור מאוד כבד, והוא סחב שתי ירחיים של השור הזה, וזה היה קל בשבילו. בכל אופן הכהנים ש, שטיפסו על הסולם, וסחבו איתם את השלושים לוג שמן, היו גיבורים יותר. מה הם משובחים? איך אתה רואה שהם יותר גיבורים? היא לאמא משום יוקרא, אם תגיד שזה יותר כבד, שלושים לוג שמן, משתי ירחות של שור הגדול? מה פתאום? אני אכיר את פי? שתי ירחות של שור הגדול הרבה יותר כבדים 30 לוג שמן. אלא, האטאם, בנה של מרתבת מרת בייטוס, הוא היה נושא כבד, אבל, באמת היה מאוד כבד, אבל הוא, הוא, הוא נשא את זה במשטח די ישר. כבש ומרובע, זה היה כבש שכל אמה, שאתה עולה בכבש, אתה מתקדם ארבע אמות. אז זה לא כל כך תלול. ולא זקיף, זה לא היה כל כך תלול. אבל אחא, פרחי כהונה, כשהם לקחו את הכדי שמן האלה, את החביות של השמן, הם עלו על סולם זקוף מאוד, סולמות וזק, וזקיף טובה. זה הרבה יותר קשה לסחוב את זה מאשר מה שסחב מרתה בת בייטוס. אז אתה רואה שהם יותר משובחים. אמרנו שהאור שהאירו המנורות האלה בשמחה בית השואבה, כל כך היה גדול, ולא הייתה חצר בירושלים שאינה מאירה מאור בית השואבה. מביאה הגמרא ברייתא תנא, אישה הייתה בוררת חיטים, והייתה יכולה לראות איזה חיטים טובים ואיזה חיטים נגועים בתולעים או בחרקים לאור של בית השואבה. הייתה יכולה לסמוך על זה כשהיא בוררת את החיטים. תוספות מביא שאומנם היה אסור לברור חיטים. למרות שאור של הקדש אין בו משום מעילה אבל יש איסור ליהנות מאור של הקדש והאור הזה היה אור של הקדש אבל רצו לתאר שהאור היה כל כך גדול שאילו האישה הייתה רוצה לברור חיטים היה אור מספיק גדול שהיא יכולה לברור חיטים. לאור של בית השואבה, ועד כאן דף נ"ב.